חלקם אתה יכול לומר אפילו טריוויאליים, אבל אתה בודק ואתה רואה שיש בהם גם העזה וגם עניין. וזה כמעט בכל דבר. אז אני מנסה להראות את זה בכמה מקומות. אתה בכל מקום בוודאי גם רלוונטי ואתה חש את הגורל, כשאתה קורא את תולדות חייה, זה בקליפת אגוז לא מעט מהגורל היהודי של דור השואה והתקומה, הגלות והגאולה, אז בוודאי שאנחנו לא יכולים לקרוא את זה במנותק. אני לא מחסידי הספרות שאוהבים בכל מחקר לראות כל שורה למה זה יתייחס בביוגרפיה של היוצר. זה לפי דעתי מעוות ומעצבן. מצד שני, אני חושב שאי אפשר להתעלם מהחיים של אדם, ואם ידוע לנו שפלוני אלמוני עבר אירועים מכוננים מסוימים, לקרוא את השירה שלו בניתוק מהדברים האלה, זה שטחי. נגיד ששטחיות היא דבר לא מלבב, למרות שהיא דבר מאוד פופולרי. אני אתחיל מהשיר הראשון שהזכיר בלפור. יש לנו מנעם כל כך מורכב, נמצאים פה בבית צ'רניחובסקי, והזכירו את אולם ביאליק, נדמה לי שאני טועה, לא אולם ביאליק, לא יודע? כן, נדמה לי ככה, כן. ביאליק אצלי זה מעורר הרבה דברים, כי אצל סבא של אביו בירושלים, בית דוקטור מזי, אני נינו של מזי, אז ביאליק הוא זה שהחליף אותו בתור ראש ועד הלשון העברי. וכשהיה מגיע לירושלים הוא היה ישן במיטה של אבא שלי כילד, היו מוצאים את אבא והוא ישן שם. ובלפור הוא זה שמדבר, אז מיד אצלנו בלפור זה בלפור. אז אני לא יודע, או שאנחנו לא נורמליים או שאנחנו ממש מעניינים. עכשיו, השיר, או שני הדברים, כן, השיר שבלפור דיבר עליו, נע אדבר אליך, שלמעלה המשוררת הציבה את הציטוט מישעיהו מהקדשתו לנביא בפרק ו', שמעניין שהקדשתו לנביא מופיעה בו' ולא באלף, אבל זה לא עכשיו העניין. צריך אבל לזכור, התהליך שפה עובר ישעיהו הוא לא תהליך פשוט, והשאלה אם צריך לקרוא את השיר גם לאור העניין הזה. ישעיהו אומר שם, אוי לי כי נדמתי כי בעם טמא שפתיים אנוכי יושב. ויש שמפרשים שישעיהו כאן, על ידי זה שאמר משהו כזה כלפי עם ישראל, היה בבעיה, נקרא לזה ככה, מוזר לי להגיד על אדם כזה, וחלק מתהליך ההתארות שלו זה הרצפה עם המלקחיים שבאים לתאר אותו. עכשיו השאלה, האם בשיר הזה היא חיה גם את הרובד הזה? כי אני חושב שיכול להיות שכן, שבגלל שהיא עוסקת כל כך הרבה בעם ישראל, היא גם הייתה ערנית לסכנה לומר דברים של שרה או טרוניה או ביקורת על עם ישראל. בנוסף לזה, זה נראה מאוד פשוט, יש לי רשות עליך לשיר, לרון על אותך מותר לי אדוני. אבל כשאתה שם למעלה את ההקדשה של ישעיהו לנביא, אז עוד פעם אני אומר פה את הדואליות, את השני המוטיבים. יש פה גם העזה גדולה. מה זה אומר? שמשורר במידה מסוימת הוא כמו נביא מבחינת השליחות, מבחינת המהלך הנפשי, מבחינת בוויכוח הגדול על אורי צבי גרינברג, שראו אותו, הבאתי פה איזה שיר שלו לקרוא, ראו אותו כן כנביא, לא כנביא. זאת שאלה חריפה, זה לא פשוט. אז מעבר לפשטות שיש פה ולענווה ולזהירות, יש פה העזה שמוחבאת חזק מאוד, שאני לא בטוח שהיא תמיד מודעת לה, אבל כשיש בתוך אדם כוחות חזקים, אז הוא גם אומר דברים שהוא לא לגמרי מודע להם, הם לפעמים המעניינים יותר. אני אקח אחרי זה את השיר על כן. השיר על כן נושא גורל מאוד קשה. מאוד קשה, זה אומר, זה גורל של לעולם אינני משוחררת ממה שהיה קודם. שנה בטרם היוולדי, מת על הוריי בנם הקטן. אישה למודת סבל הרתני, ועוצבה, העצב שלה, היה מתן. ועוצבה לי היה מתן. ברחמה שהייתי עת חיוורת, בכתה ללא הפוגה. מדם אמי הייתה זורמת אל ליבי ללא גבול התוגה. אלה שורות יפהפיות מבחינה שירית, והן מאוד חריפות, מאוד גם מיוחדות בשירה שאני מכיר. זאת אומרת שכל מה שגדלתי כעובר שם, מקורו באובדן. ככל שהבטן איתי גדלה, ככל שהתעברתי יותר להיות עובר, כך יותר בא לידי ביטוי מותו לא עלינו של בנם הקטן. על כן אכאב כל עוד היתר רוגע ומאושר, ליבי נצבט ונדהם בסתר מעוצמת יגון מוזר. זאת אומרת, כאן יש אפשרות נוספת למקור השירה, או שביאליק שואל מאין
ינקתי את שירי ואת שירי, אז פה זה היה צרצר משורר דלות, אז פה יש לנו את האובדן הזה. זה עוד פעם, פה זה מאוד מאוד אישי, אבל חזק מאוד, זה אומר, החיים שלי לא התחילו מילי, הם במידה מסוימת תחליף או אפשרות התמודדות על חיים שהלכו לאבדון. בשיר כאב אנוש, הילד כי נפגע בוכה בחור, המשורר שר שרים בהיפגעו. כאן עוד פעם יש דיון בעניין של מקור השירה, מתוך הכאב. כאב גדול כלבת אש לוהט, כאב אנוש נקפא בדם העט. אגב, יש פה הבדלים קטנים, או הבדל אחד שראיתי, ואני לא אעכב אתכם עכשיו בין הכתב יד לבין הדפוס, נדמה לי, משהו שעניין אותי, נדמה לי שזה כאן. מאוד מעסיק אותה מאין בא השיר שלה. מאוד מעסיק אותה מאין בא השיר שלה, מול תחושה של איזשהו מהלך נבואי, כמובן לא ממש, יש תחושה חזקה של כאב, שכשמישהו, כשמשורר כואב, בסופו של דבר זה חייב להביא לשיר. אני בהקשר זה עושה הפסקה לרגע ואחזור לעוד שיר שניים שלה, לשני שירים או קטעי שיר של אורי צבי שנראו לי רלוונטיים. אחד לא רלוונטי בכלל לסגנון שלה, אבל אני חושב רלוונטי לעולם שלה. זה מתוך הזכרת נשמות מיקירי האדם בעולם. אני קורא את ההתחלה אורי צבי גרינברג. עמוקה מאוד היא השעה בתחתית הזמן, ובדת ההזדככות עומדת פנימיות אדם. מעבר ללבושים, כבאור הדמדומים בלבד, והיא מתפללת מאוד להתגלות בדמות. אך, אילו יכולתי שאת עתה את כוס התמרורים, ושתיתי למגור בעיניים מאופחות מלגב, לשם אחים חיילים שאיתם הגעתי בקרב עד מימי הסבא, והם נפלו ברגליהם למעלה אל סבכות הברזל, ויערך רק דליה ליל תמצית חייהם הגובעה, הם מתו אפלים מאוד אז. זה על הרקע המלחמתי וכו', אני לא ממשיך את השיר. השיר אבל, שכן רלוונטי ממש לשירתה, הוא השיר סיום של אורי צבי מהספר כלב בית, זה נקרא סיום. אחד אני עוד פה, הזועם זעם, ומביא זעם זה לבית הדפוס. אך מן הבאר ההיא אשר אני שתיתי, את הזעם והצער, יש תמחר פייטן הדומה לי, ודבר הכאב יוציא מפיו קטר. שלום לבא אחריי ונשיקת פי. אני חוזר אליה, אתם מבינים ודאי למה התכוונתי לקשר ולדמיון, אז אני לא צריך להסביר, ואני עובר הלאה לעוד רפרוף קצר בשירים היפים. יש שיר נוגע ללב באהבה, אהבה בין אנשים, בין גבר לאישה, שיש פה גם תבונה וסובלנות מאוד מאוד נדירות. כל המאבקים הרגילים שאנחנו מכירים בין רעיה לאם, בין נשים שונות, כאן מקבל היפוך מדהים, למות עמך. שום כוח בתבל לא נעלם, חומר או רוח לא נגרע כוחם, שום רגש לא הושמד בבית עולם, שם נתמנה עמך למנוחת עולם. הוא ענק לי רכוש מאוד יקר, הרגש בעודך היא אהבה, מידע לי נמסר זה האוצר, אמשיך דרכי עמו בענבה. עד כה הייתי רק רעיה, איתים ילדה נזקקת לתמיכה, עתה יש לי רק זו המשאלה, שאוכל גם כאם אוהבך. אני חושב שזה נוגע ללב, אשרי הגבר שמקבל כזה דבר, אבל אני רוצה לומר לכם שיש עוד חריגה בשיר הזה, לא רק חריגה מהטבע האנושי המוכר לנו, אלא גם יש פה תובנות פילוסופיות שפחות אופייניות לשירתה, כשיש פה קביעה, שום כוח בתבל לא נעלם, חומר או רוח לא נגרע כוחם, שום רגש לא הושמד בבית עולם. יש פה טענה כמובן של חוק שימור הרוח, חוק שימור החומר, יש פה בלי ספק קביעה הגותית מאוד מרשימה. אז כיוון שאני צריך לסיים, אחד הדברים הטובים שלמדתי מהוריי המנוחים, שתמיד הם אמרו לי, תסיים כשעוד רוצים שתמשיך. אז אחד הדברים, כיוון שאני רוצה לסיים, אני רוצה לומר שכל המהלך הזה של הוצאת הספרים ושל מה שבתוכה ושל מה שאת עשית ובני המשפחה, וכמובן של דברי ימיה של המשוררת, מאוד מאוד נוגע ללב.
זה באמת דבר, אנחנו מסתכלים כמובן מאליו, אבל אולי הספרים האלה לא היינו מדברים כאן ולא היינו מדברים בה, וזה באמת כוחה של שירה ושל ספר שיוצא בעם שלנו, שהוא עם הספר גם במובן הזה של היחס לספר בכלל. גם כשחושבים על ימיה וכתיבה בעברית או בהונגרית, שכותבים שפה זה לא רק שאלה טכנית, אני חושב שאדם לא כותב אותם דברים באותה שפה. אפילו אורי צבי, שזכיתי להכיר אותו מאוד מקרוב, אמר לי, יש דברים ביידיש שאי אפשר לומר בעברית. הנפש נמשכת גם לפי השפה. אנשים, עמים מסוימים אומרים מילים מסוימות, יש מילים שמתפתחות יותר בשפות מסוימות. אני חושב שיש לנו פה עניין של דמות, שבוודאי אמונת סבל, גם מלשון אמונה וגם מלשון, או באומנה איתו, מלשון של הרגל של סבל, אבל שיש בה לא מעט חן ויופי. זה לא סבל שאדם מגולל על עצמו בשביל ליהנות מהסבל. אשראי יתום אני, אתם יודעים שככה אנשים שהסבל אצלם זה מקצועי מאוד, וחס וחלילה שתקלקל ותגיד שמשהו נראה בסדר אצלם, אבל אתה לא יודע כמה אני סובל. אבל זה לא ככה, למרות חיים מאוד קשים, יש פה חן ויופי, אבל מעבר לזה, אני רוצה לחזור לתחילת הדברים, המפגש הזה בין האני לקבוצה שלמה שהיא מרגישה שדוברת בשמה, לענווה וצניעות ולהעזה עד כדי נגישות לאמונה, לזהירות במילים ועד כדי קביעה של תובנות, אומר לנו שבשירה מאוד פשוטת מילים והבעה הזאת, יש כוחות נפש פנימיים לא פשוטים שעוד היו אמורים לצאת הרבה הלאה, עם העזה, לא עם חוצפה אבל עם העזה, ושנוגעים מאוד מאוד ללב ביושר שלהם וגם בכוח שצפון בהם. תודה רבה. תודה למירון איזקסון, אני מכיר את שירתו, אבל היום התוודעתי גם לחוש ההומור שלו, וזה מאוד מאוד חשוב. אני חושב שהערב הצנוע הזה צריך לפתוח איזה פתח להתעניינות יותר רחבה. אני למשל כמורה לספרות בירושלים בוודאי רואה את עצמי כמתווך שיכול בהחלט לעניין את התלמידים הצעירים שלי בשירה הזאת. צריך לזכור עוד פעם את הדבר שאמרתי בהתחלה. התחושה היא שאנחנו קוראים את השירים בעברית, אבל צריך לזכור שמעמדה של מלכה נשר כמשוררת בלשון ההונגרית הוא מעמד מאוד חזק. אני רואה אותה ממש כפנומן, מכיוון שהעולם היהודי האמונתי עם המקורות העשירים, כשהוא מנוסח וכתוב ומוצא בלשון ההונגרית, מעניק לה את המעמד המודרניסטי שאולי חסר במשוררים אחרים. כלומר, המיזוג בין שפה אירופאית, ואני בטוח שהיא הייתה משוררת שצייתה לחוקי פרוזודיה. השילוב בין עולם יהודי ללשון הונגרית הוא אותו דבר שמעניק לה את המעמד המודרניסטי המאוד מאוד חשוב, ורבים מהדברים האלה עוברים בתרגום. בעקבות הדברים של מירון, ברור שיש קשר תמטי כמובן בין שירתו של אורי צבי לבין השירה של מלכה נשר, אבל ברור גם שיש ניגוד בעוד אז בין מה שארושובסקי בזמנו הציג את שירתו של אורי צבי גרינברג כשירה בעלת ריתמוס הרחבות. ואני חושב באופן אישי, אני חושב בצניעות רבה, שירתה של מלכה נשר שוב, דרך התרגום העברית זו שירה שקודם כל מצטיירת בעיניי כשירה סימבוליסטית. זו שירה שמאוד מאוד מקפידה עם עצמה, היא מאוד מדויקת, וזו שירה שמודעת לעצמה ומראה כמה שמלכה נשר הייתה מאוד קשובה לשפה ההונגרית, ולאחר מכן בעלות על הארץ גם לשפה העברית. אידאל הכתיבה שלה בא לידי ביטוי בשיר קצר סימבוליסטי, אני אקרא רק